שלום לכם. היום נעסוק בדודי שמש. או יותר נכון גופי חימום. כן, יש לי קצר בדוד שמש. לא רוצה להזמין שברב, נעשה את עבודה בעצמי. זה הגוף חימום. כאן נכנס, זה נקרא תרמוסטט. אוקיי. יחידה חשמלית שקובעים בה את חום המים שאנחנו רוצים. מחברים לחשמל, מדליקים את המתג, מתחמם. עכשיו, איך זה יושב? זה יושב כך. שמים את הדיסקה הזאת, את זה מכניסים פה בפנים ככה, הגוף חימום בפנים לחוץ, מבריגים את זה, ויש לנו עוד צינור שמוביל מים למעלה, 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 על מנת שמים החמים ייצאו מהר. איפה הבעיה? המים שלנו. המים בישראל הם פשוט אבן אחת גדולה, מלא אבנית. זה יכול, אפשר לראות באבקות כביסה, תסתכלו מאחורה כמה מלח יש שם. במדיח אנחנו דוחסים המון מלח מיוחד. בתכלס מה שקורה, כל המבנה הזה, כל המבנה הזה מתמלא באבן. ומה שהוא עושה, הוא עושה פה נקודה של חימום יתר. בסופו של דבר שכל היחידה הזאת, מעבר להחלדה, מבשלת את עצמה, מה שנקרא. ואז יש קצר, ואז צריך להחליף. חדש כזה עולה 140 שקל, אינסטלטור שבוא להתקין. אוקיי, נעלה לגג, נחליף, נבוא, נראה, ביי. כן, השואל, תשובה לשואל שלא שאל שאלה. אז אתה מתקין את זה או לא מתקין את זה? לא, אני לא מתקין את זה. המים בישראל ברוב הזמן נמצאים גלויים לחום. כל המים הזורמים וכיוצא בזה. ולכן, המים, החום ההתחלתי של המים הוא כבר מספיק על מנת לחמם רבע שעה 20 דקות, אז יש לנו מים חמים בלי היצור הזה. ולכן, אני לא מתקין אותו. אוקיי, הבטחתי צריך לקיים. שקט. זהו. כך נראית פה יחידת מה שהיה אמור להיות פעם. בקצר, כולו, כמו שרואים, אבן. זה מה שקורה למטה כשהשבול הזה יושב פה, וכל זה מתמלא באבנית. אחרת היא הייתה מתפזרת בדוד. אני בדקתי את הדוד מבפנים, יש לו ציפוי שלא מאפשר הידבקות של אבנית, רק על האזור הזה. כן, זה מצביע לאיכות המופלאה של המים. ועוד דבר קטן שחסר לנו, והוא נקרא פה, זה התרמוסטט. אוקיי, פה אנחנו קובעים את הטמפרטורה. כן, הוא רקוב לחלוטין. פה יש קצר, זה נכנס, זה יוצא, נקרא לזה ככה, הכי פשוט יהיה. אנחנו רואים שיש פה קביע, הוא נשרף כולו, והמים חלחלו מהגוף הזה, כיוון שהתרמוסטט יושב פה בפנים. אוקיי? הוא יושב פה בפנים, כאן. איפה אתה? או, באמת, נו, לא רואים. שכן. אוקיי, הוא יושב פה בפנים התרמוסטט, ככה, בצורה כזאת, מחובר עם חשמל, לא משנה. הוא פשוט חלחל מהגוף המקולקל לתוך התרמוסטט וקיצר אותו, בגלל זה נפל החשמל. עוד מילה אחת, אני יורד בך. אוקיי, רבותיי. זהו, זה הסיפור. אז טוב שיש דוד שמש. ביי.